שלום חברים, היום נלמד כפולות של 25 ו-50 בקלי קלות. אבל לפני שתראו את השיטה, תירשמו לערוץ אם עדיין לא הספקתם. פתיח ומתחילים. אז לשיטה הזאת אני קורא שיטת המאיות. בכפולות של 25 בואו נראה מה קורה. 25 כפול 4 זה 100. וזה מאוד מאוד משמעותי, כי אנחנו כל מספר שנכפיל ב-25, אנחנו נראה כמה פעמים 4 נכנס בו, כי כל 4 זה 100. בואו ניקח דוגמה, למשל 80. אם את המספר 80 אנחנו נחלק ב-4, כי כל 4 זה 100, אנחנו נקבל 20, כלומר 20 מאיות. ולכן 20 מאיות זה 20 כפול 100. והתוצאה כאן היא 2000. לכן 25 כפול 80 בסך הכל יהיה 2000. מאחר ויש לנו 20 מאיות בתוך ה-80. בואו נראה דוגמאות נוספות. 25 כפול 8. אנחנו יודעים שמחלקים 8 ב-4, אנחנו מקבלים 2. כלומר, 2 מאיות. 2 מאיות זה 2 כפול 100. ולכן התוצאה תהיה 200. 25 כפול 8, בסך הכל קיבלנו 200. נעבור לדוגמה השנייה. 25 כפול 20. בואו נראה אם תצליחו לחשב לבד. נחלק את 20 ב-4. 20 לחלק ל-4 נקבל 5, ולכן מדובר ב-5 מאיות. 5 כפול 100 שווה ל-500. ולכן התשובה של 25 כפול 20 היא 500. הצלחתם? כל הכבוד. בואו ונמשיך. אבל מה קורה כשיש לנו שארית? כי לא תמיד הכפולה מתחלקת ב-4 ללא שארית. בואו ניקח לדוגמה את 25 כפול 13. אנחנו יודעים שעד ל-12 אנחנו מקבלים 3 מאיות. כי 13 לחלק ל-4 זה 3, ויש לנו שארית 1. אז קודם כל את ה-3 אנחנו נכפיל ב-100, כי זה עדיין 3 מאיות, וזה 300. ומה עושים עם השארית? כל יחידה בשארית שווה ל-25. בגלל שקיבלנו פה שארית של 1, אנחנו נוסיף עוד 25 לתוצאה. אז 300 ועוד 25 שווה 325, וזו התוצאה הסופית. בואו נראה בדוגמה הבאה. 25 כפול 34. אנחנו שוב נחפש את הכפולה של 4 הכי קרובה למספר 34. 34 לחלק ב-4, אנחנו נקבל 8, שמביא אותנו לעד 32, והשארית פה תהיה לנו 2. אם אמרנו שכל שארית היא 25, אז שארית של 2 זה 50 שאנחנו צריכים להוסיף בסוף. 8 מאיות, שזה 800, ועוד 50. כלומר, בסך הכל 800 ועוד 50 שווה ל-850. וזו התוצאה הסופית. בואו נעבור לדוגמה הבאה. 25 כפול 47. אני אתחיל איתכם את התרגיל. נראה כמה מאיות נכנסות פה. 47 לחלק ל-4. אני יודע ש-44 זה הכפולה הכי קרובה, ולכן 11 מאיות. יש לנו, השארית היא 3. בואו נראה אם תצליחו לחשב מהי התוצאה הסופית. כאשר יש לנו
11 מאיות ושארית של 3. בואו נראה אם צדקתם. 11 מאיות זה 11 כפול 100, שזה 1100. שארית 3 שהייתה לנו, אם אמרנו שכל יחידה היא 25, שארית 3 כפול 25, 75. ולכן התוצאה הסופית של 25 כפול 47 היא 1175. אם צדקתם, אז כל הכבוד. נעבור לשיטת המאיות, הפעם בכפולות של 50. הרעיון הוא מאוד דומה, ופשוט אפילו יותר. 50 כפול 2 נותן לנו 100, ולכן כל מאייה היא פעמיים 50. בואו ניקח דוגמה. אם אני מכפיל 50 ב-12, אני צריך לבדוק כמה פעמים נכנס 2 ב-12, ולכן 12 לחלק ל-2 זה 6, ובשיטה הזו פה 6 זה 6 מאיות כמו בשיטה הקודמת. לכן 6 כפול 100 שווה ל-600. זו התוצאה הסופית. בואו נראה דוגמאות נוספות. 50 כפול 68. את 68 אני אחלק ב-2. 68 לחלק ל-2, 34. 34 מאיות. ולכן 34 כפול 100, אנחנו נקבל 3,400. הדוגמה השנייה היא כבר עם שארית. בואו נראה מה השארית. 50 כפול 27. אם נחלק 27 ב-2, אנחנו נקבל 13, שמביא אותנו עד ל-26, ושארית 1. בכפולות של 50, כל שארית, שלמעשה זה יכול להיות רק 1, אנחנו נוסיף 50. ולכן בדוגמה הזאת, 13 מאיות, שזה 1300, ועוד השארית 1, שזה 50, נקבל סך הכל 1350, שזו התוצאה של 50 כפול 27. בואו נעבור לכפולה קצת יותר גדולה, אבל לא קשה בהרבה. 50 כפול 181. בואו תנסו לחשב את זה בראש. בואו נראה אם צדקתם. 181 לחלק ל-2, אנחנו רוצים לבדוק כמה מאיות נכנסות פה, אז הכפולה הכי קרובה היא 90, והשארית היא 1. על שארית 1 אמרנו שצריך להוסיף 50. 90 מאיות ייתן לנו 90 כפול 100, זה 9,000, מוסיפים את ה-50, נקבל 9,050. וזוהי התשובה הסופית ל-50 כפול 181. פשוט, נכון? אז לפני שנסיים, נזכיר שכפולות של 25 ו-50, כל הסוד טמון בשיטת המאיות. אבל כמובן, לא לשכוח את חישוב השארית, במידה ויש. אז תצטרפו אליי לערוץ לסרטונים נוספים, ושיהיה לכם אחלה יום.